היי, מה נשמע? הרבה זמן לא הייתי פה. היום אני רוצה לדבר על דברים פחות נוצצים ופחות כיפים ופחות שמדברים עליהם לדעתי בזמן ההיריון. אני חושבת שזה מאוד חשוב שתהיה מודעות לזה, כי לפעמים מתביישים ולפעמים לא נעים לדבר על זה, אבל יש המון נשים שסובלות במהלך ההיריון מהדברים האלה, וזה שני דברים שאני כרגע סובלת מהם, ואני ממש אשמח לעזור למי שבמצב כמו שלי, שזה עצירות ודחורים. זה שתי מילים שהן לא נעימות, אבל הן קיימות, ויאללה, בואו נפתח את זה. אז אני מאז שנכנסתי להיריון עם הבייבי, סובלת מאוד מאוד מהעצירות מהיום הראשון, וזה מצב שהוא לא נעים. זה מצב שגורם לאי נוחות ולפעמים עצבים, ואני מאוד מאוד מנסה לעזור לעצמי, אם זה בדיקור שאני הולכת פעם בשבוע ומנסים ככה לשחרר לי עניינים שם למטה, ולעבוד קצת על הקיבה ולעבוד קצת על כל העניין הזה של חילוף חומרים. תזונה נכונה, אני אוכלת המון המון ירקות, סלטים, מטבלת בהמון שמן זית, שותה כמובן הרבה מים, ולאחרונה גיליתי את השזיפים, גם המיובשים, גם הטריים וגם מיץ שזיפים. זה משקי שזיפים של הילביו. זה, אמנם רואים את זה הפוך, אבל אולי כזה, אולי לא. שהוא באמת אחלה. רשום, ברכיבים רשום 100% מיצוי מיצוי מימי משזיפים מיובשים. הסוכרים הם מהפרי בלבד, וכששותים אותו הוא קצת סמיך כזה, והוא ממש מרגיש כמו שזיפים. אתמול שתיתי בקבוק שלם כזה. וואלה, עובד, אני אומרת לכם, באמת, תענוג. מה עוד אני יכולה לשתף אתכן שעוזר? בשירותים אני משתמשת בשרפרף קטן לרגליים, כדי שהברכיים יהיו קצת מורמות ויותר נוח. אני לא יודעת איך גברים יושבים כל כך הרבה זמן בשירותים, באמת, כאילו, קודם כל, מה כיף בזה? וכמה זמן אפשר לשבת בשירותים? מתישהו נרדמות הרגליים? אני לא מבינה את זה, לא משנה. זה משהו שהוא לא זה. אז זה בקשר לעצירות. ובקשר לתחורים, שזה עוד מילה גסה, אבל זה קורה, וזה לא נעים. ואני בטוחה שהרבה מכן חוות את זה, וזה לא כיף, זה פשוט לא כיף, ובאמת, זה הגוף פשוט מתנהג אחרת. זה משפיע על המצב רוח, קשה ללכת, קשה לשבת, קשה לעשות הכל. לי זה מאוד השפיע, כשהיינו בהולנד סבלתי מזה מאוד, ובגלל התרופה שהיא מלאה בסטרואידים, אי אפשר לקחת אותה בזמן הריון. את זה שאלתי את הרופאה שלי, והיא אמרה לי, תשמעי, אין מה לעשות, צריך רק לנקות טוב אחרי שירותים וזה וזה וזה. אני לא הסתפקתי בתשובה הזאת כמובן, והלכתי לחבר מאוד טוב פה ביוטבטה, שדיבר עם ההומאופתית שלו, והוא נתן לי מתכון למשהו שממש ממש ממש עוזר למרוח. והמתכון הוא כזה, לוקחים שמן קוקוס, אתן יודעות, שמן קוקוס הרגיל שקונים, שופכים לקערה, שמים את זה, מבשלים את זה בסגנון אן מרי, בתוך מים חמים, שזה אומר שכל העדים מתחממים, כי אני לא רוצה לשרוף את השמן בעצם. בסגנון אן מרי ככה מערבבים אותו טוב עד שהוא ימאס כולו, כי לפעמים השמן הזה מגיע כמשהו גבישי. ולשמן מוסיפים עלי קארי. עלי קארי נראים, פשוט אין לי עליי כרגע, כי הכל כבר בישלתי. עלי קארי נראים כמו שפיצים כאלה, עם,
כמו קוצים כאלה קטנים. אפשר לראות את זה באינטרנט, איך שזה נראה, בדוקטור גוגל. ופשוט שמים כמה, הרבה עלי קרי, ומבשלים את זה. אני שמתי את זה לאיזה 3 שעות של בישול, כדי שכל הקרי יתמצא לתוך השמן. ועולים ניחוחות מדהימים של שמן קוקוס עם קרי. זה מדהים, אני מאוד אהבתי את הריח. זהו, ואז מסננים את הכל, מחזירים את זה אני החזרתי את זה פשוט לצנצנת של השמן, ומורחים את זה כל פעם שאני בשירותים, אני מורחת. וזה מאוד מקל, זה מאוד מקטין את הדחור. זה עוזר ברמה שלא האמנתי, באמת, ואני בדרך כלל כן מאמינה בדברים טבעיים, אבל כל כך סבלתי שלא... פשוט לא האמנתי שזה יכול לעזור, אני כבר שבועיים משתמשת בזה, באמת קסם, מדהים. אז הטיפים, בואו נסכם את הטיפים. הטיפים לעצירות זה לאכול בריא, המון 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 ירקות, פירות, שמן זית, אפשר לשתות שעת של שמן זית בבוקר, זה יכול גם כן לעזור. אני אישית עושה דיקור בשביל שיעזור לי. בשירותים להרים את הרגליים בעזרת שרפרף כדי שיהיה יותר תנוחה יותר קלה וזה יותר קל לצאת. מיץ שזיפים, שזה אחלה בשבילי. אני אומרת את הדברים על סמך הניסיון אישי שלי, כמובן זה לא משהו שאני אולי זה לא יתאים לכל אחד אחת. ובקשר לתחור, תבשיל של שמן קוקוס עם עלי קרי, לשים את זה הרבה הרבה זמן על האש כדי שהכל יתמצא שם, כל הטוב הזה של העלי קרי בתוך השמן, ופשוט למרוח את זה. ואני מקווה שעזרתי קצת, סליחה, אני מקווה שעזרתי קצת בטיפים האלה, ולא להתבייש לדבר על זה. זה בסדר, זה קורה, ואם יש לכם שאלות או לכן שאלות, בשמחה ובכיף, אז נתראה בוולוג הבא. Bye.